כי לא ייתכן שבמרחק 12 קילומטר מתל אביב תימצא עיר בנחיתות שכזאת. מה זה אומר? זה אומר שזה ראש עיר מגעיל. אם תל אביב פורחת, אין שום סיבה שלוד לא תפרח. בעיר לוד אין דו-קיום. יש תחושת... זה מה שקרה. השנאה גדלה, ההקצנה נהייתה עוד יותר, אבל די, די עם ההצגות הזה. יש סיכוי לסולחה? בחיים. האוכלוסייה פה יהודית? רוב האוכלוסייה פה יהודית. והאחוזים רק גדלים, ברוך השם. אבל אחד ליד השני, עיוני. לא אחד מעל השני. הארץ לא שייכת לנו. אנחנו שייכים לה, ובסוף כל אחד מאיתנו חוזר אליה.